דמיינו שאתם רצים מרתון ביום חמסין שיש עליכם שמיכת צמר עבה. אם לא ניקיתם את המחשב שלכם הרבה זמן, זה בדיוק מה שהוא חווה. האבק או שמיכת הצמר העבה הזאת חוסמת את זרימת האוויר מהמחשב החוצה לו. כשהאוויר החם לא יוצא, המאווררים צריכים לעבוד חזק יותר, המחשב יתחיל להרעיש. במקרים קיצוניים, המחשב פשוט יכבה את עצמו שחלקים לא יתחילו לעלות באש. כדי שלא נגיע לשם, מומלץ לבצע ניקוי פנימי לפחות פעם אחת בשנה. אם יש לכם בבית בעלי חיים, מומלץ אפילו יותר מזה. נכין כמה דברים מראש. מברג פיליפס עם הפלוס, כוס קטנה או שקיות, לשים בהם את הברגים שנפרק מהמחשב, שלא ילכו לאיבוד, מברשת עדינה, והכי חשוב, מפוח אוויר עוצמתי. מפוח כמו זה עולה בין 60 ל-100 שקל, הוא ישמש אתכם הרבה מעבר לרק ניקוי המחשב. אם תשתמשו בלינק בתיאור הסרטון, תוכלו להגיע למפוח כזה, במידה ותבחרו להשתמש בלינק זה יהיה דרך מצוינת לתמוך בערוץ. בגלל שאנחנו נשתמש במפוח אוויר, חשוב למנוע מהמאווררים לנוע בחופשיות. אפשר למנוע מהמאווררים לזוז עם האצבעות שלנו איפה שזה נגיש, או להשתמש בקיסם. לא נפעיל כוח עם האצבע או הקיסם, נשים מספיק בשביל למנוע מהמאווררים לנוע בחופשיות. איך עושים את זה נכון? כשהמחשב כבוי, אעבור בספק הכוח ממצב 1 ל-0, אנתק את כבל החשמל. ברוב המארזים הביתיים יהיה לכם 4 ברגים סך הכל. אתם יכולים עם האצבעות, אבל אני אשתמש במברג פיליפס מקודם. אשתמש בכוס בשביל לשמור על כל הברגים במקום אחד. נמשוך את הקייס כנגד הכיוון שלו, משיכה אחת, והוא נפתח משני הכיוונים. ממליץ לקחת את הפלאפון, לצלם עם פלאש, שנוכל לזכור מהי הקונפיגורציית הכבלים שלנו, למידה ומשהו יזוז. לא נפרק את ספק הכוח מהמארז. ספקים שיש גישה למאוורר, נוכל להשתמש בקיסם, למנוע מהמאוורר של ספק הכוח לזוז בחופשיות. אין צורך לדחוף, צריך להכניס מספיק בשביל שהמאוורר לא יזוז. חשוב לפתוח את המארז מכמה שיותר כיוונים. יותר כיוונים פתוחים, יותר מקום לאבק להיפלט החוצה במקום להידחף לתוך המארז עצמו. בחלק מהמארזים אפשר גם לפרק את הפאנל הקדמי. שימו לב שלפעמים יש כבלים שמחוברים לחלק הנשלף שמונע פתיחה מלאה של הפאנל הקדמי. לא נפעיל כוח אף פעם ואפשר גם לפתוח רק בקטנה. בחלק מהמארזים כמו זה יש כל מיני כפתורי עזר לפתיחה של חלקים של המארז, כמו החלק כאן. אני יכול ללחוץ על הכפתור הזה ולמשוך. נרצה לפתוח מכמה שיותר צדדים את המחשב, לא מכל הצדדים אפשר. לדוגמה במחשב הזה אין לי ממש דרך לפתוח אותו בצורה פשוטה. אם נסתכל כאן יש לי 3 קליפסים, הם במכוון בשביל שאני אוציא אותם אחד אחרי השני, וככה אוכל לפרק את החלק הקדמי, הוא יקפוץ בקלות. ועכשיו בוא נעבור לחלק האומנותי. יאללה בלגן.
אם יש לנו פילטרים נשלפים, נוציא אותם, להוריד מהם את האבק. ואפשר להחזיר חזרה. במארזים מסוימים האבק עלול להסתתר בתחתית המחשב. בונוס, אם אתם לוחצים על כפתור הדלקת המחשב ועל אף שראיתם שספק הכוח על מצב אחד ועדיין המחשב לא נדלק, זה מה שאנחנו צריכים לעשות בשביל לתקן את זה. אנחנו נשתמש בסיכת ביטחון, נפתח אותה, להביא את שתי הרגליים למצב של הם אחד ליד השנייה. זה המצב הסופי שאנחנו רוצים להגיע אליו. חיבינו את המחשב, נכבה את ספק הכוח ממצב 1 למצב 0. נוכל לנתק את הכבל מהחשמל. כשהחשמל מנותק, אנחנו נוציא מהלוח M את שני הכבלים האלה, את הכבל הארוך הגדול של ה-24 פינים, ועוד כבל של 4 או 8 פינים. כשהכבל של ה-24 פינים מכוון עם הקליפס שלו למעלה, ניקח סיכת ביטחון שלנו, ונכניס בחור מספר 3 ומספר 4 בשורה העליונה. ודאנו שהכנסנו לחור מספר 3 ו-4 בשורה העליונה שקרובה לקליפס. נוודא שהקצה של הקליפס מוחזק באוויר ולא נוגע במשהו מוליך. נוכל לחבר את הכבל לחשמל. בהנחה שהספק כוח שלנו עובד, כשאני אעביר אותו למצב 1, המאוורר אמור להתחיל להסתובב. וככה אתם יכולים לדעת אם ספק הכוח שלכם עובד בלי צורך בכלים מתקדמים. אני מקווה שהמדריך הזה היה מועיל עבורכם. אשמח לענות על שאלות אם יש לכם בתגובות. אם אהבתם את הסרטון, אשמח אם תשאירו לייק ותשתפו אותו עם מישהו שאתם יודעים שלא פתח את המחשב שלו אף פעם. ונתראה בסרטון הבא.